Thank you.
שם וגם בכפר סבא נראה שהם באמת
עשו שיעורי בית, הם הגיעו ממש עם ביטחון במכות הפתיחה, וכל אחת שניגשת רוצה לעשות נקודה רואה את זה. שזה נקודה ראשונה שלה, היא כבר סבא כבר ב-21. כי קסטיליוני עושה אחלה עבודה, וחלפה גם יותר מתנות, עבודה הרבה טעויות. בואו נעביר לכם את הסטטיסטיקה המלאה, כדור הזה שלא נקום קבלה פחות טובה, זילברמן, איזה מסירה, איזה יופי. זה ממש לא פשוט, גם למסור את הכדור הזה, קטרינה עם הכישרון המדהים שלה, ופולינה שעולה גבוה, מבינה שהיא לא יכולה להנחית ועושה את החורפת. Thank you.
תושבים, אני יודעת, חברים, אוהדים שהגיעו, באמת. יש פה כמובן גם את הקונטרה בויז של חיפה, שנגיעים המעודדים. ביליקי, אלה יש לך. שזה באמת מערכה חד צדדית לטובת כפר סבא, אבל בוא לא נשכח